ויכוח מר על הכיתוב שיהיה על מצבה בירושלים. האם אלוהים יוזכר במצבה או לא? אם זה נשמע לכם מוכר ואקטואלי, אתם טועים, כי מדובר במחזה שנכתב בשנות ה-70 על ידי יוסף בר יוסף, ועכשיו הוא מועלה בתיאטרון החאן בירושלים. שלום לאריה צ'רנר. שלום וברכה. שמשחק את ראש העיר, ורוני ניניו הבמאי של ההצגה. שלום. אז הנון של ראש העיר ירושלים, רוני אולי תספר לנו ככה בכותרת. מדובר על ראש עיר חילוני כמה חודשים לפני מלחמת ששת הימים, שמופיע אצלו יום אחד במשרד פקיד אפור מהעירייה, שהוא כמובן לא מכיר כי יש הרבה עובדים בעירייה, דתי, ואומר לו, אני מבין שזו טעות שבמצבה שהולכים לבנות לזכרם של הלוחמים על ירושלים בשנת 48, כתוב נזכור. אומר לו ראש העיר, למה זו טעות? אומר לו ירדן, שזה הפקיד הדתי, צריך להיות כתוב יזכור, אלוהים יזכור. ובעצם מאותו רגע מתחיל ביניהם ויכוח שהופך להיות מלחמה גם אישית וגם אידיאולוגית שמערבת את כל המדינה בתוך הדבר הזה. וזה גם, בסופו של דבר אני חושב שבר יוסף ניסה להגיד משהו גם עלינו היום. Mm-hmm. זאת אומרת, יש אפילוג במחזה שמדבר על העובדה ש... בסופו של דבר, כל ירושלים נכבשה, ואנחנו גם בשטחים וכולי וכולי, והשאלה היא באמת האם אנחנו הולכים על פי דת או על פי מדינה. אז כבוד ראש העיר אריה צ'רנר, מה ההתנגדות הגדולה? אין כאן התנגדות. יש כאן מפגש בין שני עולמות. אנשים שמצד אחד האנשים שתורתם היא אומנותם, מצד שני זה אנשים שהאומנות שלהם היא התורה שלהם, והם נעים בשני קווים מקבילים. וכאילו הרצון למצוא את הפשרה דווקא מהצד החילוני, דרך אגב, המון, תהליך עבודה מאוד קשה היה לי, כי אני מבין שנינו, אני אשחק לצד שחקן נפלא, יוסי עיני ועוד שחקן יונתן מילר, שגם נפלא, והמפגש בינינו שהוא מייצג את החילוניות ביום יום, ואני מייצג את המסורתיות, ולשנייה על הבמה העניין מתהפך. בוא נראה קטע ואז נחזור לדבר. על הכיפה. יש לי חלום. בכניסה אל העיר עומדים הרבה שנים בית משוגעים מימין ומושב זקנים משמאל. הייתי רוצה לראות אותם מוקפים בשיכונים, לעבור על פניהם הלאה, לחתר, להדביע, מערבה. זאת האמת, זאת התשוקה האמיתית, ושלא יספרו לי סיפורים. אני שונא שקר, אני שונא פחד, אני שונא צביעות. אדם נעשה חולה פתאום. לא, לא פתאום. אדם נעשה חולה. פתאום הוא מתחיל לחשוב מחשבות שהוא לא חשב קודם. הוא נוטה להתרכך, לפחד, להתגעגע, הוא כמעט אומר לעצמו שיהיה אלוהים. למה לא? מי יודע? אולי בכל זאת יהיה יותר נעים. וזו גם מסורת לחזור לבית אבא ואמא. שקר! אני לא מאמין בו. כמה שלא אתפתל ואפאר, כמה שלא אתפוק את ראשי בקיר, אני לא מאמין בו. אני לא משנה כלום בירדן, זה יישאר נזכור. תשמע, רוני, הרי בעצם מי שכותב את המחזה יוסף בר יוסף הוא בנו של יהושע בר יוסף. אי אפשר לנתק את האדם מהביוגרפיה שלו והרקע הדתי והאנטי דתי אחר כך. אני חושב בעצם, אבל היום זה שונה. זאת אומרת, 67, גם כל התמונת מצב של הדתיות והקשר לצבא ולארץ, הוא משתנה. נניח היום, אם היית צריך לכתוב מחזה כזה, אז זה נוכח המספר הגבוה של צעירים דתיים ביחידות קרביות וקצועה, אז המשקל שלהם גם עולה וגם הדרישה שלהם עולה. הוויכוח קיים היום. אם כי הוויכוח קיים, נכון, אבל לכן המאזן, הבלנס משתנה. יש... הבלנס, נכון שהבלנס משתנה, אבל בכל זאת יש רוב לחילונים. ובטח אז בירושלים היה רוב לחילונים, ובוא נראה באיזה מצב נמצאת ירושלים היום. ללא ספק זה בא מתוך ביקורת מאוד מאוד חריפה. יחד עם זה... אני מוכרח להגיד שהדרך שבה אני ביימתי את המחזה והשחקנים אריה ויוסי באמת יוצאים מן הכלל שיתפו איתי פעולה, זה באמת ניסיתי להציג לקהל עמדה מול עמדה בלי לנקוט את העמדה שלי. זאת אומרת, כן להראות גם בצד הדתי, הוא אגב אב שקול שהבן שלו נהרג ב-48, כן להראות שזה בא מתוך
אידיאולוגיה וצורך אמיתי, ומה אתה עושה כשכל צד מתבצר בעמדה שלו ואתה לא מגיע לידי פתרון. ובלי להרוס את ההצגה, יש שם מקום לתקווה, לחיים משותפים? קתרזיס טוב. לתקווה לא, אבל מצד שני, הדבר הנפלא בהצגה, שאין צד מנצח. שני הצדדים מנצחים ושני הצדדים מופסדים בעצם. וזה כאילו להראות מראה של המצב שלנו. כי באמת, בסופו של דבר, אין בינינו צד מנצח. אני חושב שרק הידברות תביא את הניצחון. רוני, תגיד, איפה יותר, זאת אומרת, אם אני לוקח את ה... בואו נעבור רגע לפורמט, זאת אומרת, אתה ביימת, כתבת, ביימת סדרות לטלוויזיה, אתה מדלג בין התיאטרון לטלוויזיה, אתה... זה נורא תלוי באיזה פרויקט אני נמצא. זה כרגע אהבתי הגדולה, ההצגה הזאת. אני חושב שבדילוגים שלי ממדיום למדיום אני... מצליח להעביר משהו ממדיום אחד למדיום שני. אני למשל יודע שבמיזנסנה, בהעמדה של שחקנים, אני הרבה פעמים לא מעמיד בדיוק כמו שמעמידים בתיאטרון. לא אכפת לי שאנשים יעמדו עם הגב וכולי. אין לי קלוז-אפ, ולכן פה אני מאוד מאוד תלוי בעבודה של השחקן ובאמצעים טכניים של תאורה וכולי וכולי. ללא ספק, אבל השחקן הוא זה שייצור את הקלוז-אפ אם הוא ירגש. והשניים האלה עושים את זה. וההצגה שהיא מול קהל ירושלמי שחי מאוד מאוד את התחושה הזאת, זה שונה, אני מניחה, מאשר... עוד לא היינו בתל אביב. עוד לא היינו בתל אביב. מה שנאמר לנו על ידי אנשים, שכנראה בתל אביב ההזדהות תהיה איתי יותר, בירושלים עם יוסי. מה שאנחנו חווים עד עכשיו, שההזדהות היא עם יוסי ואיתי במקביל, ואני מקווה שכך זה גם בתל אביב. 15 בנובמבר, תל אביב, בציוני אמריקה. עשיתם את זה. אבל לדעת, אני אוהבת תיאטרון אחד, אני לא כל פטריות. אבל מאוד כדאי לנסוע לשם, זה תענוג. כן, גם יפה, גם נחמד, יש שם בתי קפה. אריה צ'רנר ורוני נוניו, תודה רבה לכם. תודה רבה. ביי. עכשיו, אני לא אדבר הרבה.